פנינה, בוא סיירצך. לא, הכל בסדר, אני פשוט לא הבנתי. לאן נעלמת לי פתאום? רק רגע, פנינה לי, רק רגע. נו, עוד פעם אתם. מה אני יכולה לעזור לכם הפעם? נו, בוא נשמע. אני חשבתי שזה כבר נגמר בינינו, אני רואה שלא. חבל. תראי, דוד, הוא היה מלך. מה פשט? עד רגעיו האחרונים הוא לא ירד מכס המלוכה. הוא נפגש עם שלמה. הוא אמר לו, תקשיב שלמה, יש לי כמה דברים מאוד משמעותיים לומר לך. עכשיו הבן אדם, זהו על דרס דווי, גמרנו, מכאן הוא עולה בסערה שמיימה. זה דבר ראשון, ללכת בדרכיו, לשמור חוקותיו ומשפטיו. דבר שני, הוא אומר לו, יש לי כמה חשבונות לא מחוסלים. ואני רוצה שאתה בתור מלך תדע מה לעשות איתם, ואתה יודע לעשות את זה בצורה חכמה. פונקט הזוין. במהלך החיים שלי היו לי שלושה אנשים שאני לא טיפלתי בהם עד תום. הראשון זה יואב בן צרויה. השניים זה בני ברזילאי. אני רוצה שהם יהיו סמוכים על שולחנך. יו. ודבר שלישי, היה איזה אחד קראו לו שני בן גרה. הוא קילל אותי כללה נמרצת. אני מבקש ממך שאתה תטפל גם בו. לא פשוט, לא פשוט. איזו צוואה. זה רק אומר שלא סתם שרים על דוד מלך ישראל חי וקיים. 3,000 שנה השיר הזה עדיין מתנגן. עד הרגעים האחרונים שלי הוא חשב בתור מלך. ושלמה כמובן ירש את המלכות. ושלמה ישב על כיסא דוד אביו ותיקון מלכותו מאוד. נו שוי. אז שיהיה לכם שבת שלום וניפגש בהפטרה הבאה. אני מבקשת בפעם הבאה, לא בין 2-4, אנחנו הולכים לנוח צהריים. רק הפרנק הלך לא נחים צהריים. אנא.